דנה? ריקרדו, אני ביקשתי לא להפריע, נכון? כן, לולי, אני מקווה בשבילך שבריטני עושה אודישן או משהו כזה. כי אני ממש באמצע מטווח בוקר, ואף אחד לא מפריע לי במטווח בוקר. מה קרה, לולי? שוט. נשארה להם שירים, ואני אומרת להם, אתם תלמדו אותי ערבית, אני אלמד אתכם עברית, בוא, אנחנו אחים. לא, אנחנו מושך אחוק, אנחנו שהידים, אנחנו תנזים, וזה אמרתי, אלוהים אדירים, מה אני אעשה עכשיו? אני חייבת עוד למשוך את הזמן. בנות ממשיכות. I like בול פגיעה. לולי, חכה רגע. כן, לולי. אני רק צוחקת איתם ומדברת איתם. הם אומרים לי, מאיזה מוצאת? אני אומרת להם, אני מרוקאית. לולי, צלצלי לי יותר מאוחר עכשיו, תני לי לדבר עם האנשים.